אז הגענו לחוות הנדיב שנמצאת בזיכרון יעקב, חווה מדהימה, ניתן למצוא פה מגוון פעילויות, החל מטיולים ברנג'רים, כל מיני בעלי חיים, אפילו אוכל טעים, קטיף. בקיצור, נראה שיש פה מלא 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 דברים שאנחנו רק צריכות לנסות, אז בואו נלך לראות. ברוכים הבאים לחממה שלנו. פה החממות הן חלק מהחוויה הכוללת בתוך הביקור בחווה עם חיות המשק ועם הפעילות השונות לילדים. אוקיי, עכשיו נכנסים לבקר קצת את החיות. בואו. לשחק את משחק מרוץ הנדיב, משחק ניווט על אופניים, ואנחנו צריכות קוד, לא? אז קדימה, בואי נלך. טוב, אז מזמן לא רכבתי על אופניים, ולקחנו את המסלול הקשה, בחרנו להיות אמיצות וגיבורות.